קוליטיס קיבית הינה מחלת מעי גס דלקתית כרונית. זוהי מחלה הנגרמת על ידי פעילות מערכת החיסון של המעי, אשר גורמת לנזק לרקמת המעי הגס. על הגורמים למחלה, מאפייניה ותפוצתה, בסרטון הבא. קוליטיס קיבית היא מחלה כרונית של המעי הגס. בניגוד למחלת קרון, המחלה הזאת מערבת את המעי הגס בלבד, וברוב המכריע של החולים, מתחילה תמיד מאזור של פי הטבעת ומתפשטת, אם אפשר לומר את זה, לערב את כל אורכו של המעי הגס. ישנן מספר צורות של קליניות של המחלה, כאשר בחלק מהחולים יש מעורבות של פי הטבעת בלבד. החולים תמיד סובלים מדחיפות ודחיפות ודמום רקטלי, כל התופעות המטרידות מאוד של קוליטיס קיבית. בצורה אחרת של המחלה, כשליש מהמעי מעורב, שוב, מפי הטבעת עד מה שאנחנו קוראים כפף הטחול, והצורה הנרחבת של המחלה היא מעורבות של כלל המעי הגס. אנחנו יודעים היום שישנם כ-160 גנים שאופיינו כשייכים למחלת קוליטיס קיבית ומחלת קרון גם יחד, חלק מהם משותפים לשתי המחלות, וחלק ייחודיים למחלה של קוליטיס קיבית. בשנים האחרונות נמצאו מספר שינויים גנטיים שאופיינים אך ורק לקוליטיס קיבית ונמצאים בחלק מסוים מאוד של האוכלוסייה, והממצאים הללו מכוונים אותנו לחשוב שבעצם מדובר במכלול של מחלות שאנחנו קוראים להם קוליטיס קיבית, אבל בעצם יש גורמים שונים שיכולים להשפיע. ישנה פה באמת איזושהי אינטראקציה בין הגורמים הסביבתיים, מבנה הגנטי של האדם, שיכולים להיות שונים מאיזשהו מחלת קרון, ובין מערכת הריסון שבסיכומו של דבר גורמת למחלה. מה הסיבוכים של קוליטיס? הם נובעים בעיקר מעוצמת הדלקת וממשחה, כך שחולים שיש להם דלקת חריפה יכולים לאבד דם, יכולים לאבד חלבוני דם לתוך חלל המעי, ולכן הטיפול מכוון באמת להורדה של התהליך הדלקתי. דלקת שנמשכת לאורך תקופה ארוכה יכולה להסתבך בדברים נוספים כמו היצרות של חלל המעי או היווצרות של ממאירויות כתוצאה מהתהליך הדלקתי, במיוחד שהוא ממושך מאוד בסדר גודל של מעל 10 שנים. עם ההבנה המתמשכת שלנו שמדובר פה בעצם באיזשהו ספקטרום של מחלות, זאת אומרת תהליכים דלקתיים שנובעים מהאינטראקציות שהזכרתי בין הגנטיקה לסביבה למערכת החיסון, נראה שהעתיד צופן לנו יכולת למיין את החולים בצורה טובה יותר, על ידי כך להתאים להם טיפולים בצורה אישית יותר, ולהגיע לשליטה טובה יותר ונכונה יותר בתהליך הבסיסי של המחלה, ובכך אולי לשנות את המהלך הטבעי, ולהקל על ההסתנות הקלינית ולשפר את איכות החיים.